מה קורה חלבונים שלי? מה נשמע? איזה כיף שהגעתם לעוד ולוג מדהים ומטורף. היום אנחנו הולכים לעשות לא אתגר, היום הולך להיות ולוג יומי שבו אני מראה לכם פלינג! פול די אוף איטינג! מה אני אוכל? אבל בהמסת פחממות, חודש בדיוק בני התחרות, זה הולך להיות המסת פחממות די נדירה, משהו שאני לא עושה, אבל הפעם אני עושה ואני חייב לנסות אותו, ואנחנו רוצים לראות איך זה ממלא את הגוף שלי. היום אני הולך לאכול פיצה בערב. כן, כדי להישאר לסוף הסרטון. אבל משהו שחשוב לי ממש שתדעו לפני, ושתגיבו לי כאן בתגובות למטה, האם אתם טים אתגרים, סרטוני אתגרים מטורפים שאני עושה לערוץ שלי, או טים ולוגים, כי רשמתם לי בתגובות שמעדיפים שאני כן יעשה full day of eating. בואו תגיבו פה למטה, מה אתם מעדיפים? ונצא לארוחה הראשונה, let's go. בוקר של המסת פחמימות מתחיל דווקא עם חלבון, כן, חלבון, לא פחמימה. אנחנו נגביר את האש טיפה, נתתי פה ביצה אחת שלמה עם עוד 4 ביצים, 4 לבן ביצה, ומלא כוסברה, כן, זה הווג'יז היחיד שאני מכניס כרגע לגוף, שהוא לא נוזלים. עכשיו אני צריך פריחיות, 100 גרם. בום, ארוחה ראשונה ואימבל חלבון, שלום לך. אנחנו כאן עם 5 ביצים כוסברה, פית אחת של חמת בוטנים והר ענק של פריחיות. ארוחה שלוקחת לי בערך שעה לסיים בגלל כל הפריחיות האלה. אפס נוזלים, ואימבל שותה פה קפסיטו מול הפרצוף פיטו שלי. לא ממומניטו. 5 minutes later. 260 גרם בדיוק דג אמנון, שימו לב הדבר היפה הזה, ומלא מלא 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 פריחיות, 100 גרם. עם הדבר שיציל אותי, כפית אחת של טחינה. זה מה שאני אוכלת, זה מטורף. זה באמת סבל, יש לי יבש ברמות קשות. ניסיתי להרטיב כמה שיותר את הפריחיות עם הטחינה, ועכשיו זה התקשה. בינתיים אני אספר לכם למה עושים את המסת פחמימות הזאת בעצם. אחרי ריקון פחמימה, אחרי שהגוף מתרוקן מפחמימה ואין בו שום מאגר גליקוגן, אפס, אחרי שבוע שלם של ריקון כזה, מתחילים להעמיס לאט לאט פחמימה חזרה. באחוז שומן מסוים זה נראה שהשריר פתאום מקבל נפח. כל המערכות שלנו בגוף חייבות פחמימה, ולהימנע מפחמימה זה באמת, וגם אם זה מבחירה, זה טעות לעשות את זה. דיאטות קיטו עושות את זה, מורידים פחמימה לחלוטין, אומרים שבחודש הראשון זה החודש הכי קשה שיש בעולם, ואז כאילו הגוף מתרגל לנצל אנרגיה משומן, אוקיי? אבל זה דרך נוראית, זה דרך קשה ביותר, השרירים נראים ריקים, עצובים ולא מלאים. זה הולך טוב המסע הזאת בינתיים, כי המסע יבשה. בנוסף להמסת בחממות עושים ייבוש, אוקיי? ייבוש מנוזלים. ברגע שהגוף נוזלי יותר, אז הוא לא מצליח לקבל את האפקט הזה של גוף יבש ו... מלא מפחמימה, אוקיי? מה עושים? אוכלים המון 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 פחמימה בזמן שלא שותים מים. אוקיי, ועשינו את הייבוש הזה סופר מוגזם, כי המסע של הפחמימות הם גם פחמימות יבשות בלבד. מישהו כתב לי באינסטגרם, למה אתה דווקא בוחר בפריחיות במסת הפחמימות הזאת? למה אתה לא אוכל משהו יותר מוגזם? אז כן, בערב אני אוכל פיצה, אבל בכל המסע הזאת שהיא באמת יומיים שלמים, זה המסע יבשה. זה המסע של פחמימות יבשות, פריחיות, רק פריחיות. זה המסע שלי, זה הפחמימות שאני אוכל בזמן שאני לא שותה. בגלל זה הארוחות ממש ממש ארוכות. לוקח לי חצי שעה לסיים את הארוחה. אם אני רוצה להכניס רוב הקלוריות שלי מפחמימה, אז אני אצטרך להוריד בחלבון, אין מה לעשות. אני בכל מקרה מתכווץ ומשתדל כמה שפחות לאבד מסת שריר, וכן להיות על איזשהו חלבון בסיסי ומינימלי, אבל לא להפציץ בחלבון כמו בארוחות רגילות שאני עושה בחיתוב רגיל או בחיתוב לתחרות, שהוא לא עם איזושהי מניפולציה של ליבוש או ריקון מפחמימה. חפרתי מאוד, בארוחה הבאה אנחנו ניפגש, ולקראת הפיצה הולך להיות ממש מעניין וכיף. וואו, אני כל כך מחכה לפיצה הזאת, למרות שאני די שבע. ניסע עם סיבוב ברונלדו, נחזור, ניתן אותה בפריחיות, let's go. יש, פריחיות. כדי הבלוג הזה היום צריך לעבור, חשוב מאוד להכניס את הארוחות לפי שעות, יש לי עוד שעה ארוחה והבאתי אותה איתי, 100 גרם פריחיות. וזה הזמן שאנחנו עונים לשאלות שלכם שכתבתם לי באינסטגרם, זה הזמן לעקוב באינסטגרם גם, שאלות ששאלו אותי ואותך שאנחנו רוצים לענות עליהן. עמית הדר שאל איפה אתה וענבל הכרתם, ואז הוא שינה את זה לאיפה אתה וענבל הכרתם. יפה, כל הכבוד לעמית הדר. הכרנו בחדר כושר, באייקון. הכרנו באייקון פיטנס מודיעין. אני נרשמתי לחדר כושר אחרי הקורונה, שהכל היה סגור. אז זה היה חדש, ואז עשיתי שם איזה תרגיל מוזר של הפיפות בטן. כן. כן, פולי כזה. ולא כזה הסתדרתי איתו. אני חשבתי שהסתדרתי, אבל... מסתבר שלא הסתדרתי איתו כל כך. כן. לא, סתם באתי אלייך, עשיתי לייב בטיקטוק, ואמרתי בלייב, אמרתי, חבר'ה, רוצים שאני אלך לתקן את הילדה הזאת שם, שעושה את הפיפות בטן המוזריות האלה? ואז כתבתי לי בטיקטוק, כן, לך, תעזור לה, זה לא יחשוב, היא לא תחשוב שאתה מתחיל איתה או משהו. ואז תיקנתי אותך בתרגיל או משהו, אז התחלנו לדבר, ואז נהיינו הידידים הכי טובים בעולם, ואז היינו ביחד ידידים שנה,
והנה אנחנו ביחד. באיזה שכונה אתה גר במודיעין? לא יכול לגלות לכם את זה. חשבתי לקחת חומרים מתישהו. התשובה היא לא, ואתמול ראינו סדרה יפה ממש, ג'נריישן איירון 3. מי שלא ראה, חייבים לראות דחוף, כל מי שאוהב חדר כושר. וראינו שם שאחד הרופאים אומר, ברגע שאומרים לכם, אתם תקצרו את החיים שלכם ב-20 שנה כנראה, אתם תמותו מאושרים ושרירנים. לא תעשו את זה? שאלה נוראית, שאלה קשה, אבל אנשים מוכנים לעשות את זה. אנשים מוכנים למות מוקדם מהרגיל כדי להיות גדולים ומפוצצים בסטרואידים ולהגשים את החלומות שלהם. אז אני ספציפית לא, כי זה לא הדבר הכי חשוב לי בעולם. אם בא לדבר הכי חשוב לי בעולם, אני לא הייתי עושה את זה. ואם כן, אז אולי בגיל מבוגר יותר ובעדינות רבה. אם תיקח מקום ראשון, אתה תפרוש. תאי רוס שואל, שאלה יפה, כי שנה שעברה אמרתי, יאללה, אני כותף, לוקח מקום ראשון, לוקח אלוף האלופים, ויאללה, שוכח מזה לגמרי, מכל העולם בדי בילדינג הזה. אבל זה איכשהו חוזר כל פעם מחדש. איכשהו זה מדליק אותי עוד פעם, וזה בא לי טוב עם כל דבר, ואני עושה את זה שוב, אז אני לא יכול להגיד לכם אם אני פורש או לא. אני מקווה שכן. אם אני מקווה שכן. למה התחלת להתאמן? מה מניע אותך להמשיך בתהליך? ההתמכרות הזאת והרגל הזה, שאתה חי את זה כל הזמן, שאתה יודע שאתה יכול להשתפר מרגע לרגע ומשנה לשנה, ואתה עושה את זה, וכל פעם זה איזשהו מטרה אחרת. כל פעם המטרה היא לשפר רגליים, אז שיפרתי רגליים. פתאום תהיה עוד תחרות. אתם מבינים? זה פשוט כל פעם אני כל כך סביב זה, שאני לא מפסיק עם זה בכלל, וזה מה שמניע אותי. ליאור עטיאס, תודה על השאלה הזאת. אפשר גם לענות על זה? מה מניע אותך, ולמה התחלת להתאמן? התחלתי, לא יודעת, ממש ממש בזמן, לפני זה 9 שנים. מה מניע אותך באמת? אבל באיזשהו שלב זה נהיה כאילו משהו שאני חייבת לעשות. אם אני לא אתאמן הרבה זמן, אני ארגיש ממש צורך להתאמן. זה נהיה פשוט שגרה וחלק מהחיים. וגם אם יש ימים שאין לי כוח ללכת לאימון, אני עדיין הולכת, כי אני יודעת שאחרי זה יהיה לי כיף. ואם אני לא אלך, אז אני אחרי זה אתבאס. אוהד חלפון שואל שאלה יפה. אני זוכר שבהכנה לתחרות הקודמת היית נשמע כל הזמן ממש מבואס וחסר אנרגיות. מה השתנה? קודם כל, הדבר הזה, אינבל, שהיא לא יודעת עד כמה, אבל זה משמעותי ברמה הכי גבוהה בעולם. ותמיד אמרתי את זה גם, שהכנות קודמות לתחרויות, היה לי 3 הכנות לתחרות, ושלושתם היו נוראיות, ותמיד התעצבנתי, וידעתי שאני מתעצבן, וידעתי שזה יגיע הצבים האלה, וידעתי שאני אתלונן, שאני רעב, שאני צמא, שקשה לי, שרע לי, ואני לא רוצה לעשות אירובי, ושאין לי כוח, וחר לי. ואיתך אני פשוט לא מרגיש את זה. אין לי את הדחף הנוראי הזה להיות בדיכאון, ומחפש רק שאנשים ידברו איתי, ולשלוח הודעות לאנשים. את תמיד עוזרת לי ברגעים הכי קשים. גם שמשעמם לי, סתם בא לי להציק לך, או סתם בא לי להיות מגיל אלייך. וככה אני מעביר את הזמן שלי בכיף. אסור לחשוב יותר מדי בהכנה לתחרות. צריך לעשות את מה שאומרים לכם, להעביר את הזמן בכיף, לא לחשוב על עוד מעט זה קורה, עוד מעט זה קורה, עוד מעט זה קורה, כי אז הזמן לא עובר. כמו שאתם מכירים, אם אתם עומדים וסופרים 60 שניות, זה ייקח מלא מלא זמן, אבל אם אתם לא תחשבו על ה-60 שניות האלה, הם פתאום יעברו. קובי לוי פיטנס שואל, האם בגלל החיתוב יש ירידה בחשק המיני? בדרך כלל כן, כרגע זה עוד לא ניכר יותר מדי, ואת יכולה להמשיך לענות על זה באתר אחר. Later. ארוחה שלישית להיום, קפה ענק. של קפה שחור, בלי חלבון, בלי כלום, המון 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 אוכל היום, קצת מאוד שתייה. ארוחה לפני פיצה, יש לנו שוב 100 גרם פריחיות, עם פיתה! עכשיו תראו איזה יופי, פריחית עם פיתה בפנים, קצת קרנצ'י, קצת רך, מעדן, כנראה היום הכי קשה בהכנה. זה לחנק, אני כל בליה כואב לי. שעה 8:30, תיימנו את הארוחה האחרונה, וכן אני אומר ארוחה האחרונה כי אין פיצה. התמלאתי מספיק בפחממה, היה פה הרבה מעבר לפחממה שהייתי צריך, מפריחיות. הולכים לישון, הוולוג הזה היה אמור להיות וולוג שמח וכיף, אבל הרגעים האלה זה רגעים שאני אזכור אותם בתחרות ואני אגיד וואלה, פה הצלחתי, אינבל עצובה, רצתה פיצה. וכל מי שהגיע לכאן עד סוף הסרטון הזה, בבקשה, תנו בלייק, כל אוהבי הפיצה. אם אתם לא אוהבים פיצה, כנראה שאתם לא תעשו לייק, אבל מי לא אוהב פיצה? נתראה בוולוג הבא חברים, להתראות.